יואו, מגניב. אפשר להתקרב. אפשר לאמץ אותו עם משך את שקט. בא לי לשחרר אותו. ולברוח. זה מה שבאתי להגיד, עשו לו מוח כאילו. היא נותנת איזה ערימה, איזה בוכתה היא עשתה מהקוף הזה. הוא צודק, זה מגיע לו. הנה גם לא עושה. הוא צודק, הכסף מגיע לו, הוא עשה את כל העבודה. הוא רוצה את הקוקוס. נראה לי הוא אוהב אותה. כן, היא שלו. הוא יעוף עם כל הכיסא ותיזהרו ממנו. לא, מסכן הוא, הייתי מצילה אותו. למה היא לא מפחדת ממנו? לא, קוף שלה. לא, למה היא לא מפחדת שהכיסא ייפול? היא לא רואה, אז זה פה בכסף. הוא מתחרפן, הוא קורא לה ממש קורא לה. הוא עוזר לי לזכור את זה. יואו. בוא נקרא לה. היא יודעת. למה היא לא באה אליו? היא מוכרת מנגו. יואו, ראית איך הוא חייך אליה? הוא רוצה אותה, יואו. הוא עושה את האקשן. כן, נכון. יואו, די, אני לא יכולה את זה. אני חייבת לשיר כאן עד שהוא